עסקים ופילוסופיה כאן באוניברסיטה תואר ראשון. מה החדשות הטובות שקיבלת? אני התקבלתי ל-MA בפרינסטון, בפילוסופיה. וזהו, שנה אקדמית הבאה. ואני רואה שאתה לא לגמרי, אתה נראה קצת מרוצה, אבל... לא אפשר להתקבל בפרינסטון, זה כבוד נקודה. אבל זה לא קל. יש לי חברה פה בארץ שלא ברור מה קורה איתה, היא עכשיו גם נמצאת בסוף הלימודים, אבל יש לה כבר עבודה שמחכה לה כאן בחיפה. זה די נפל משום מקום, כאילו לא, אתה מרגיש מועמדות אבל אתה לא חושב שאתה באמת תתקבל. וזהו, וההודעה הגיעה ואנחנו לא כל כך יודעים מה לעשות עם זה. איפה נעמה רואה את עצמה בעוד 5 שנים? היא מאוד מחוברת לארץ, פחות לארץ ויותר למשפחה שלה שנמצאת בארץ. והיא רואה את עצמה כאן בגדול, עכשיו גם אני רואה את העתיד הרחוק כאן, אבל לפני זה יש נקודת זמן די משמעותית שהיא תהיה שם. טוב, מן הסתם הוויזה שלך לשם לא כוללת בת זוג אם אתם לא נשואים או משהו כזה. אתם חושבים על משהו כזה? יש כיוונים שכן אפשר אולי כן להוציא, אבל אז זה אומר לרוב שאסור לה לעבוד שם, ואז זה אומר שהיא תהיה שם 2 או אם לעבוד ממש טיפה, או אם... יש עוד הרבה בירורים לעשות, אבל אני חושב שזה פחות משמעותי ויותר משמעותי לקבל את ההחלטה אם היא בכלל רוצה לעזוב את הארץ ל2 מינימום 2. טוב, כמה זמן אתם כבר ביחד? אנחנו ביחד 1 שנה וחודשיים בערך, אבל היינו ידידים מאוד טובים הרבה זמן לפני זה, ככה שזה שנה ומשהו מאוד אינטנסיבי, עברנו לגור ביחד 3 חודשים אחרי שהתחיל בינינו. אתה רואה את עצמך מתחתן ב10 שנים הקרובות? ב10 שנים אני לא מסתכל 10 שנים קדימה, בכל אפשרי ב10 שנים. אולי, כן, אל תעשי לי פרצופים אחרון, אני רואה את פרצופים האלה. מה את עושה? מה נראה לך שאת עושה? בואי איתי לקנות קול. אני צריכה מקום שקט ו2 דקות של שיחה, אני צריכה רק דקה של שיחה. מה את רוצה לדבר על זה? על השינוי הכבד בחיים שלך. איזה שינוי? מה את מדברת? השינוי הכבד בחיים שלך. קצת קשה. איזה שינוי? את רוצה להגיד לי על מה מדבר? אז ניתוח שינוי המין שלי. איזה שינוי? איזה שינוי? אתה צריך לעבור לארצות הברית, לא? מה? אתה לא צריך לעבור לארצות הברית ללימודים? לא. למה לא? למה כן? אתמול דיברנו כאילו באוויר, ששם דיברנו שאני הולך לסמינר של 2.5 בפרינסטון. נו אז. זה לא שינוי גדול בחיים. בוא נגיד שזה כן, אוקיי? בואו נהיה רציניים ונגיד כאילו שזה כן, ואנחנו נעשה כאילו שזה כן. כי כל הטקסט הזה, אני הולכת ל... אי אפשר לדבר על שינוי אחר, נגיד שעברתי לפילוסופיה ממדעי המחשב? לא. למה? זה מעניין. אנחנו רוצים כאילו... מסתכל על עצמך. כזה דבר. אנחנו הולכים לדבר על הנסיעה שלך לפרינסטון, כאילו שהיא נסיעה ל2. ומה יהיה איתך, מה יהיה מעיין, וזה נורא נורא עצוב. מעיין? אין לי שכל באמת. יש לי פשוט חוטים של דברים. זה בעיין. החברה שלך. כן. טוב. לא בשירות. אפשר פה בשירותים. בתוך השירותים? לא, את רוצה שאני עומד במשטרה?